לא מסוכן לדבר בטלפון בזמן הנהיגה. האמירה המפתיעה הזאת יוצאת דווקא מהרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, שמציגה היום נתונים שלפיהם גם אין הבדל בין שימוש בדיבורית להחזקת הטלפון הנייד ביד. על פי הממצאים, את המסרים ואת האכיפה יש למקד בשליחת מסרונים ובגלישה באינטרנט בזמן הנהיגה. זה בהחלט כן מסוכן. כתבתנו לענייני תחבורה ליאור קינן מדווחת. אם תביטו ימינה או שמאלה כשאתם נוהגים, יש סיכוי סביר שהנהג שלידכם יהיה עסוק בעוד משהו חוץ מבכביש. במשך שנים לימדו אותנו שאחת הסכנות הגדולות בזמן הנהיגה היא דיבור בטלפון הנייד. להסתכל על המכשיר במקום להסתכל על הכביש זה דבר בעיניי הכי מסוכן שיכול להיות. אלא שהיום הציג דווקא יושב ראש הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים תפיסה שונה לחלוטין. אין הבדל בין לדבר בטלפון לבין לדבר עם הוא מהמושב האחורי. אנחנו מסכימים שתדבר בטלפון, אבל שלא תעיז לסמס, שלא תעיז לקרוא אס-אמסים. נייר העמדה שהוצג היום מתבסס את טענת הרשות על נתוני אמת של הרשות הפדרלית לבטיחות בדרכים בארצות הברית, שלפיהם אחוז ההרוגים הישיר בגלל שימוש בטלפון הסלולרי הוא 1.3 בלבד מכלל ההרוגים. כולנו יודעים שכולם מדברים. אז אין טעם לבוא ולתת מסר כזה שגורם להימאום. העבירה של החזקת טלפון ביד היא לא העבירה החמורה ביותר. באגף התנועה במשטרה אומרים היום כי שימוש בטלפון הסלולרי בזמן נהיגה כולל דיבור הינה עבירת בריונות מנוגדת לחוק. על פי נתוני אור ירוק, שימוש בנייד מגדיל את הסיכון לתאונת דרכים פי 4. 20% מהתאונות בישראל נגרמות עקב שימוש בסלולר בזמן נהיגה על כל ההיבטים. אני חושבת שצריך להיצמד למחקר המסורתי. כל ישראלי שנוהג בדרך מרגיש על עצמו מתי הוא מאבד ריכוז, ואין ספק שכל צורות השימוש בטלפון הסלולרי גורמות לנו לאבד ריכוז. לא רק אנשי המקצוע חלוקים בדעתם, גם לכל נהג יש תפיסה משלו בנוגע למה שמסוכן. אפשר לשאול מה אתה עושה עם הטלפון? דבר. אני מנסה להיגמל מזה. לדבר עם דיבורית, אני מדבר רק כשאין לי ברירה, שאני חייב. גם ככה אתה נוהג ביד אחת, כך שלהחזיק את המכשיר בצורה הזו, אני לא רואה בזה שום בעיה. בינתיים מדובר רק בהצהרות ובנתונים תיאורטיים שלא מתורגמים לשום שינוי באכיפה. על כל פנים אולי כדאי לזכור שגם בעידן הסמארטפון והטכנולוגיה,